זבח הפסח בשיאו. שוחטים את הכבשים. טקס הסגוני, תחילתו של הפסח השומרוני, משמרים מסורת כפי שנכתב בתורה לטענתם. זה לא ליל סדר, זה זבח פסח, חוקת עולם. איפה כתוב בתורה שאוכלים בליל הסדר ביצה, חסה? בשר לא חסה, ואכן הביאו את הצאן לקורבן לאזור הזבח. כ-50 כבשים זכרים. כל אחד מסמן את הכבש שלו? מסמנים אותם כדי שידעו לאיזו משפחה הם שייכים. כולם מוטים לבן צחור, את בורות הזבח מכינים כבר משעות הצהריים. השוחטים ממתינים למלאכה, אוחזים בסכינים חדות וארוכות שמיועדות לטקס הזה בלבד. אני שוחט ללא שום רגש, לאט לאט, בעדינות. כ-750 שומרונים יש בקהילה, מחציתם חיים בחולון, השאר כאן בהר גריזים. מנסים בקושי רב לשמור על העדה. בשנים האחרונות נישאו כמה מבני הקהילה לנשים מאוקראינה, משתדלים להימנע מנישואין לקרובות משפחה. 3 שנים אני פה. ואיך החיים? חיים טובים. הקהילה עברה טלטלה בימים האחרונים. הכהן הגדול נפטר ביום שישי, סגנו הראשון מת חודשיים קודם, ולכן מונה למשרה הקדושה הסגן השני, עובדיה. אטרקציה האירוע הזה, אלפים באים בכל שנה לחזות מקרוב במסורת עתיקה. ישראלים, פלסטינים, תיירים מחול, שפע של צלמים, מתעדים תופעה אנתרופולוגית ייחודית. חוויה בלתי רגילה. יפה מאוד. אט-אט מובא הצאן לאזור השחיטה. גברים וילדים כאחד ממתינים בקוצר רוח לאור הירוק מפיו של הכהן הגדול. בטקס נכבדים, בשורה אחת יושבים אנשי הרשות הפלסטינית, קצין צה"ל ונציגי המתיישבים בשומרון. נרחב בדיוף الكرام, ברוכים הבאים לידידים וחג שמח. לאחר השחיטה התרגשות, הלבן נצבע בכתמי דם, מתלהבים ומורחים את דם הכבשים על הפנים, פולחן הפסח השומרוני. משיח יבוא, גם אנחנו נאכל. גם משיח יבוא, או שנהיה כמוכם או שתהיו כמון. כעת לעבודה הקשה, מכינים את הבשר לצלייה, בחצות אוכלים ככתוב, בחופזה, בידיים. פסח שומרוני, מסורת מקראית של אלפי שנים, עולם עתיק בעידן מודרני.